שקרה לנו. איזה לא, כנראה. די, דני, אל תעשי את זה יותר קשה ממה שזה. חיים איזו! אני לא אוותר, ליאם. אני לא אוותר, אני אגיש שיעור לבית משפט, אני אעשה הכל. דני, אנחנו במקסיקו, נראה לך שלמישהו פה אכפת מצדק. רגע! עשי טובה, תחזרי הביתה ותשכחי ממני. רגע! בחיים לא אשכח אותך. גם לא אשכח אותך. לא תעשי! אנחנו ניפגש. בחלום.